שלום חברים, ערן מהסדנה על עבודות גבס. אני נמצא באחד המושבים בדרום. יש פה בית שעבר שליכט דקיק ברמה של כמו ציפוי חול. הייתה פה תנועה של האדמה, בעיה נפוצה מוכרת שנפתחים סדקים בשליכט, ובאיזשהו שלב האדמה כבר מפסיקה לזוז והכל מתייצב, אבל צריך לתקן את הסדקים האלה שנפתחו גם באמצע הקיר, יש בעיקר באזור החלונות, בחלקים העליונים. עוד מעט אנחנו נתקרב וניתן פוקוס. נבצע שטיפה של כל הקירות החיצוניים, להוריד את האבק ואת הלכלוכים. יישום של פריימר, מאוד חזק, פריימר X. חריצה של הסדקים, מילוי, לפי הספר, עם רשת וטיט אקרילי. ואנחנו נעבור פה שלב שלב, אנחנו נראה איך עושים את זה. את השליכט אנחנו נעשה פה בשני שכבות. להגיע לתוצאה מאוד דומה למה שיש עכשיו, רק הרבה יותר משופרת ונכונה. אז חם פה היום בטירוף, טונות של זבובים, הולך להיות שמח. בואו נתחיל. נשטוף איתו עכשיו פה את כל הקירות. יש לו בר 185 ויש לו פה צינור מעריך של 7-8 מטר, שאנחנו לא נצטרך אפילו להעלות את זה על הפיגומים. אז שטיפת קירות, מתחילים. המפתח להצלחה של יישום, אנחנו עושים אותו בשכבות, אם זה קיר חוץ, קיר פנים, חומרי מליטה, זה לא משנה, זה ייבוש מוחלט בין השכבות, שההמלצה היא בדרך כלל זה יממה, אלא אם היצרן מבקש משהו אחר. אז אם אתם עשיתם שטיפה לקיר, אז יממה המתנה, חומר מקשר, יממה המתנה, ואז יישום של השכבות העליונות. אין קסמים, אין קיצורי דרך, זאת הדרך היחידה לעשות את זה נכון. בהצלחה. שלב ראשון,
מחדירים את הפריימר לתוך החריצים של הסדקים עם מברשת. רגע לפני שאנחנו נמרח את כל הקירות בפריימר על 100% מהשטח, אנחנו נסיר כל מיני בליטות שיש לנו על הקיר, עודפים של פיח. בוקר יום חדש, הפריימר שלנו כבר יבש בתוך החריצים ומוכן להזרקה של, אנחנו נזריק פולימר MS בעל יכולת הדבקה פנומנלית, אז מצוין לנו בפנים, וגם יש לו גמישות. נגיע איתו לקו 0, נמחוק את העודפים, וזמן הייבוש שלו גם כן יממה, זמן ייבוש למגע שעה. אז אם יש לכם דברים נוספים שאתם רוצים לעשות בלי לגעת בחריצים, זה אפשרי. בוקר חדש, יום חדש, שכבה חדשה, מורחים טיט אקרילי עם רשתות אינטרגלס על הסדקים הקשים יותר שבאזור החלונות. טיט אקרילי, חומר גמיש, נוח מאוד למרוח אותו. אז מרגע החריצה יש לנו פה כמה שכבות של חומרים. חרצנו, מרחנו פריימר בפנים, מילאנו את הסדק, הזרקנו לתוכו חומר פולימרי גמיש ודביק שכל הזמן נשאר בתוך החריץ הזה ונמתח יחד איתו ונסגר, אז הוא שומר לנו על הפריצה של הסדק כלפי, זה עשינו בשני שכבות, ומעל כל זה טיט אקרילי גם כן גמיש, משמש מעין סמיכה שלא יפרוץ לנו עוד פעם איזשהו סדק אם וכאשר. ומעל כל זה עוד שתי שכבות של שליכט, כמובן פריימר על כל השטח, את זה אנחנו עושים עכשיו, ושליכט במקרה הזה בשתי שכבות, אז הסיכוי שאי פעם יפרוץ לנו פה משהו קלוש. זהו, השלב החשוב התחיל, הפריימר, יישום של הפריימר מדולל ב-25% טרפנטין, אז מאוד נוח למרוח אותו, 1. 2, החדירה שלו היא אופטימלית כשהוא מדולל והוא נכנס לעומק, מחזק את התשתית. זה השלב הכי חשוב
התשתית היא השלב הכי חשוב, כי זה מה שיחזיק לכם את כל החומר על הקיר. אל תוותרו על שום פינה, תגיעו עם החומר לכל מילימטר שיש לכם בקיר, בפינות, בדפנות. חשוב מאוד שהכל יהיה מכוסה עם זה. וגם בתוך האף מים נותנים שכבה של פריימר. בשלב ראשון מורחים את החומר עד לגרגיר. שיעשה לו את זה. שימו לב, כל הזמן לנקות את העודפים מהמלג' פלסטיק ולהמשיך לעבור על אותו מקום עד שהוא מגיע למצב של שלמות. השליך שאנחנו הולכים פה ליישם, השכבה האחרונה, תהיה יישום של שליך דק ברמה של חול, ממש כמו ציפוי של חול. היצרן מבקש 2 שכבות. מצאנו שיישום שכבה ראשונה, שליך גס יותר, ועליו את השליך העדין יותר, היא שיטה הרבה יותר נכונה, לכן זה מה שאנחנו עושים פה. אז אם אנחנו נסכם את כל השכבות שהיו לנו פה עד עכשיו, התחלנו בחריצה של הסדקים. רוב הסדקים פה היו נימיים, יש סדקים יותר רציניים שקיבלו טיפול קצת יותר רציני, באזור של החלונות בעיקר. מה שעשינו אחרי החריצה, שטיפה בלחץ מים, הוצאנו את כל האבק מתוך החריצים, ניקינו גם את הקירות מפיח ואבק וכל הלכלוכים. יישום של פריימר בתוך החריצים וקצת מחוץ להם. הזרקנו חומר פולימרי גמיש ודביק לתוך החריצים ב2 שכבות ואיפסנו אותם בקו הקיר. לאחר מכן נתנו שכבה נוספת, שכבת הגנה נוספת של טיט אקרילי על הסדקים. באזור החלונות הם קיבלו גם כן הרשת, אינטרגלס לחיזוק נוסף. על כל הדבר הזה מרחנו פריימר על כל השטח בפריימר נוסף, על 100% משטח הקירות, והתחלנו ליישם שליכט, שכבה ראשונה שליכט גס יותר, והשכבה האחרונה תהיה משליכט דק ברמה של חול, ואת זה אנחנו הולכים לעשות עכשיו, אז בואו נתחיל. התחלנו את השכבה השנייה, השכבה הדקה, על גבי השכבה אפשר לראות את ההבדלים. אפשר לראות את ההבדלים בחתך, והפעולה היא אותה פעולה, מריחה בלחץ וגרגור עם מלג' פלסטיק.
זהו, 2 שכבות, נגמר, עשינו שטיפה, ניקינו את כל האזור. לוקח בערך 3 ימים לחומר להיסגר, 3-4 ימים, עדיין יומיים אחרי אתם תראו שעדיין יש לו גמישות מסוימת, עדיין הוא בהליכים של התכווצות. אהבתם את הסרטון, תנו לייק, שתפו את זה למי שאתם חושבים שזה יכול לעניין אותו, יכול לעזור לו. זה בין שיקום קירות שליכט לבין חידוש, בין לבין. ומי שעוד לא מנוי לערוץ, מוזמן לעשות את זה. תודה ולהתראות.